שם הריקוד, יש לי אותי, שר סגיב כהן. מתחילים על קו מעגל, חילוף סיכול. חילוף סיכול, 3-4, צ'ה צ'ה צ'ה. דרוך שיוף, רקיעה עם שיוף. דרוך רקיעה שיוף, רוך רקיעה שיוף, כפיפה, צ'ה צ'ה צ'ה, כפיפה וכפיפה לאחור. מההתחלה, החל ו. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. נכנסים פנימה, כמעט אותו דבר. במקום לעשות חילוף סיכול, אנחנו עושים רק שני צעדים, וכל השאר אותו דבר. 1, 2, צ'ה צ'ה צ'ה. דרוך רקיעה, דרוך רקיעה שיוף, כפיפה. וצ'ה צ'ה צ'ה. ימין הכפיפה ושוב כפיפה לאחור, אנחנו עוברים לחלק השני, הצידה לאחור. הצידה לאחור, צ'ה צ'ה. הצידה לאחור, צ'ה צ'ה. ריבוע, 2, 3, 4, סיכול, סיבוב, וזה חוזר בדיוק אותו דבר. 1, 2, צ'ה צ'ה צ'ה. 1, 2, 3, 4. ריבוע, 3, 4, סיכול וסיבוב. לפני הפזמון יש לנו קטע מעבר, הצידה לאחור, הצידה לפנים. 1, 2, 3, 4, עוברים לפזמון, פנים למרכז. צ'ה צ'ה עם כפיפה לאחור. צ'ה צ'ה צ'ה, אחורה. צ'ה צ'ה צ'ה, אחורה, 2, 3. עוד פעם אחת. 1, 2, 3, 4, 5, 6. ב-6 אנחנו עושים שהייה עם מחייה. עוד פעם אחת. 1, 2, 3, 4, 5, 6. צ'ה צ'ה צ'ה, ונקודה עם שהייה. בשמאל. שמאל הולכת לאחור, לאחור, לפנים. וסיבוב שמאלה, מסיימים פנים למרכז. כל החלק הזה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. פנים למרכז, נכנסים ברגל שמאל. שמאל, 2, 3, בימין. כפיפה לפנים, כפיפה לאחור, פנים החוצה. כפיפה לפנים, כפיפה לאחור, לאט, לאט. יוצאים בשני צעדים איטיים. סיכול. סיבוב, וכל הפזמון חוזר פעם שנייה, נעשה את זה ברצף. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, נקודה. לאחור. לפנים וסיבוב. נכנסים, 2, 3, כפיפה לפנים, כפיפה לאחור, לאט. לאט, כפיפה, סיבוב חוזר, וצ'ה צ'ה צ'ה, אחורה, 2, 3, וצ'ה צ'ה צ'ה, נקודה. לאחור, לפנים, סיבוב שמאלה. נכנסים, 2, 3, כפיפה לפנים, כפיפה לאחור, ימין ושמאל, סיכול, ובפעם השנייה אין לנו את הסיבוב. סיכול ועוברים לקטע סיום. חילוף סיכול, 3-4. חילוף סיכול, 3-4. משקל, סיכול, משקל, סיבוב ושוב. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. וכל הריקוד מההתחלה, צ'ה צ'ה צ'ה. אחרי שרקדנו את הריקוד פעמיים, סיום הריקוד, בעצם כמו התחלה, כמעט כמו התחלה, חילוף סיכול, 3-4, צ'ה צ'ה צ'ה, דרוך ודרוך וכפיפה. צ'ה צ'ה צ'ה, סיכול עם כפיפה לאחור, נכנסים פנימה. 1, 2, צ'ה צ'ה צ'ה, 1, 2, 3, 4, כפיפה. וצ'ה צ'ה צ'ה, סיכול, ביציאה, אנחנו נשמע, במילים נשמע נעלה, ואנחנו נעשה נעלה, זה הולך ככה. 1, 2, צ'ה צ'ה צ'ה, דרוך שיוף, דרוך שיוף, 1, 2, צ'ה צ'ה צ'ה, נעלה, ימין, שמאל, ימין החוצה, שמאל לפנים, שמאל לאחור, עם שהייה לאחור, זה בעצם כל הריקוד, יש לי אותי, תודה. כבר הספקתי לקום ושניגשו לי פה לא רציתי יותר לא ליטוף או מילה כל דבר נעלה בסופו נפילה וידעתי שנים כשהבטתי עמוק החיבוק הוא קרב אך הרגש רחוק בדרכים ארוכות רק לברוח מכאן כבר הבנתי מתי לא ידעתי לאן יש לי אותי שלם וגדול יש לי אותי לפעמים זה מעט לפעמים זה יותר מהכל יש לי אותי לפעמים זה כמעט לפעמים זה שלם וגדול יש לי אותי לפעמים זה מעט
שיר אגב במילים בודדות בדבר לא אגע על עצמי באמת, על עצמי בגדיה על כל מה שעכשיו, על כל מה שהיה בכל זאת הדידות, אז נקם לי לאט מזהה בקלות, זה אני פה לבד וכשאין לי דבר, אין כמה להפסיד במבט אל עבר יש לי אותי, לפעמים זה מעט, לפעמים זה יותר מהכל. יש לי אותי, לפעמים זה כמעט, לפעמים זה שלם וגדול. יש לי אותי, לפעמים זה מעט, לפעמים זה יותר הספקתי לקום ושנית שוב ליפול לא רציתי יותר, לא ליטוף, לא מילה כל דבר נעד